שלום לך דוקטור יובל דרור, חוקר אינטרנט וטכנולוגיה. אנחנו הזעקנו לך מפני שקראנו בביזנס וויק, לא? אכן. שערך סקר בעזרת חברת מחקר ארגונית גדולה וחשובה, ובסקר הזה הם הציגו רשימה של 40 החברות הטובות בעולם. התנאי הוא שזה חברות שהמחזור הכספי השנתי שלהם הוא מעל 10 מיליארד דולר, וביקש מהמכון לדרג אותם על פי איכותן. והנה נמצא, בניגוד למה שצפוי היה, שנינטנדו, זאת החברה שאני מכיר את שמה ממשחקים במחשב. משם היא מוכרת, כן. משם היא מוכרת, היא החברה הטובה בעולם. כן, המדד הוא לא ממש בודק איכות, הוא יותר בודק יכולות פיננסיות. במשך 5 שנים החברה הציגה גידול של 36% במחירות שלהם, שנה אחרי שנה אחרי שנה. זה אומר שיש שם בסיס מאוד חזק. נשאלת השאלה באמת, מה קרה? נינטנדו באמת הייתה מוכרת הרבה מאוד שנים מעולם משחקי הווידאו, הקונסולות, מה שנקרא, אותם מכונות שמחברים לטלוויזיה ומשחקים. העניין הוא שבשנים האחרונות סוני נקנקה אותם לגמרי עם הפלייסטיישן, ואחרי זה הפלייסטיישן 2. אז מה בכל זאת קרה? מה שקרה זה מה שיש מאחוריכם, הווי, הקונסולה החדשה שלהם, הם עשו שם משהו יוצא דופן. יש לך ווי? אני רציתי שהנכדים שלי, 8, ירצו לבוא כל שבת לסבא. מה עשיתי? אמרו לי, תקנה ווי. תקנה ווי, אתה תראה שהנכדים יאהבו אותך. וזו התשובה, למה נינטנדו זכתם? ואני אומר לך, הנכדים מתים עליי. אתה רואה, אתה מעורב גם בזכייה הזו. תודה, נינטנדו. גם בזכייה הזו אתה מעורב. הם עשו שם משהו יוצא דופן. קודם כל הם הבינו שהם לא יכולים להתחרות עם סוני במעבדים החזקים. הם לא חברת אלקטרוניקה כמו סוני. אז הם השיקו קונסולה מאוד זולה. הייתה יותר מחצי במחיר מאשר סוני, מאשר הפלייסטיישן 3. הם מתגו את עצמם קצת מחדש, תראה את הלוגו שלהם, מזכיר קצת אפל, לבן, במקום הלוגוים השחורים והסגולים של סוני ושל מייקרוסופט. והדבר השלישי... אתה ראית איזה איש שיווק הוא... שהוא רוצה להוריד מוצר, הוא אומר, במקום מה זה הדבר המגעיל הזה, הלוגוים האלה וכל זה, פה הגיע משהו מהיר למים. הגוגל הזה, הגוגל הזה, הטיפשי הזה, האידיוטי הזה. עם הרהבתנות שלו. אבל מחר כשנדבר איתו על גוגל, הוא ידבר על גוגל. אני אחכה, זה בסדר. מעבר לשינוי במיצוב, הם גם הביאו טריק חדש. והטריק החדש זה הקונטרולר, השלט, שכולם רגילים ללחוץ על הכפתורים, ללחוץ, ללחוץ, ללחוץ. הם הביאו איזשהו פיתוח שבאמצעות הזזת השלט במרחב נוצרת תנועה גם על המסך. בסדר, אבל אוקיי, יש להם מוצר אחד. המוצר הזה הופך אותם לחברה הכי טובה בעולם. אז קודם כל... לפני גוגל, לפני אפל, לפני כל החברה. צריך להבין ששוק... טניס, טניס. כן? במשחק הזה אתה תבין את כל העניין. תראה, יש כמה דברים. קודם כל, שוק הקונסולות מגלגל 27 מיליארד דולר. זה לא איזה משהו לילדים. 53% מהאמריקאים משחקים בדברים האלה. זה פשוט שוק עצום, הוא הרבה יותר גדול משוק הקולנוע. זה דבר ראשון. דבר שני, לנינטנדו יש עוד כמה מוצרים, כמו למשל קונסולה ניידת, כזאת שאתה מכניס לתיק והולך איתה לבית ספר. דבר שלישי, תבדוק את הנתונים. נכון ל-2009, לראשית 2009, נמכרו 50 מיליון ווי, ורק, יש לי את הנתון, 30 מיליון אקסבוקס של מייקרוסופט ו-24 מיליון ה-PS3. רק תראה איזה... זה פי שניים. כן, רק תראה איזה המוני אתה. כן. 50 מיליון, אתה אחד מה-50 מיליון. אבל שמע, אחד הדברים היפים, יש לנו יום נפלא עם הפרופסור. יום גדול. טבע היא במקום ה-20. נכון. וזה באמת הישג נפלא. כן, יש שם כל מיני חברות, חלקם חברות כימיות, חלקם חברות רפואה. טבע באמת הגיע למקום ה-20. מספיק לנו כבר עם חדשות טובות להיום. די, זה מתחיל להגיל. נקעה נפשנו. נקעה נפשנו. בואו נחזור ל... תודה רבה. תודה רבה. נחזור לבעיות.